בסרטון שלפנינו נראה איך לבצע תיקון בתמונה על ידי שימוש בשכבות התאמה. אפשר לשים לב שבתמונה שלפנינו המבנה פה קצת כהה, וכנ"ל גם האזור הימני התחתון של התמונה, איפה שהכביש. בעצם לפתור את הדבר הזה אני אבחר להשתמש בשכבת התאמה. אני אכנס לחלונית ה-Layers, ומתוך הבר אייקונים שיש למטה נבחר באייקון האמצעי, עיגול חצי שחור חצי לבן, לחיצה עליו תפתח את תפריט שכבות ההתאמה שזמינות לי, ואני בעצם אבחר מפה את העבודה עם ה-Curves, כי אני רוצה בעצם להבהיר את האזורים בתמונה. אחרי שלחצתי על ה-Curves נפתחה לי פה בעצם חלונית שאיתה אני יכול לבצע את ההתאמות שאני רוצה. במקרה הזה אני אבהיר את התמונה. אוקיי, אפשר לראות שכרגע התיקון השפיע על כל התמונה, ופה נכנס השלב הבא. בחלונית, בעצם בשכבת ההתאמה של ה-Curves, נפתחה פה מסכה לבנה. המסכה הזו בעצם עוזרת לי למסך אזורים שאני לא רוצה שיושפעו החוצה. איך אני עושה את הדבר הזה? בחירה בכלי המברשת, ווידו שצבע החזית נמצא על שחור. אם הוא לא נמצא על שחור, אפשר לחוץ פה על חץ המעוקל, או על ידי לחיצה על מקש ה-X. ובעצם כל מה שנשאר לי לעשות זה בעצם לצבוע בשחור את האזורים שאני לא רוצה שיושפעו מהתיקון. אני בעצם ממסך אותם החוצה כמו שאתם רואים. אוקיי, אפשר לראות באמת שזה הוסיף צבע שחור למסכה. מה ששחור לא מושפע מהתיקון, מה שלבן התיקון חל עליו. אפשר לראות שקצת פיקששתי פה באזור של המבנה, אבל הדבר הזה פתיר בהחלט. אני בוחר שוב פעם בצבע חזית לבן, ומעביר את המברשת כשצבע החזית הוא לבן, בשביל להכיל מחדש את התיקונים שעשיתי. זאת אומרת, הקובץ של הוידאו הזה הוא לא הכי איכותי, אבל אני מניח שהרעיון ברור. בואו נמסך גם את האזור הבהיר הזה קצת החוצה. אוקיי, זה בערך התיקון שעשינו. וזהו, אפשר בעצם לראות שעל ידי שכבת התאמה בעצם הצלחנו לבצע תיקון של בהירות סלקטיבי בתמונה שלנו, מבלי בעצם לגוע בקובץ המקורי. זה הכל לבינתיים, מקווה שזה יעזור לכם. נתראה בסרטונים הבאים.